החלטת הממשלה לחזק את הערכים היהודיים ולטפח את הזהות היהודית של האזרחים החילוניים בישראל עשויה הייתה להיות רעיון לא רע בכלל. אילולי המנהלת לזהות יהודית שהקים המשרד לשירותי דת בתקציב של 14 מיליון שקלים מסתמנת כמכוונת לחיזוקה של זהות יהודית מסוג מסוים, דתית לאומית. המנהלת לזהות יהודית היא קנדל פוליטי ששולם לבית היהודי תמורת תמיכתם בקואליציה, והוא חלק מן ההסכם הקואליציוני. כלומר, אין לו שום הצדקה עניינית, והוא ממוקם במשרד לשירותי דת, משום שהבית היהודי שולטת במשרד לשירותי דת. מפתיע שהמנהלת שמטרתה חינוכית, הוקמה דווקא במשרד לשירותי דת, ולא במשרדי החינוך או התרבות. אנחנו נותני שירות בכל הנושא הזה של תוכן יהודי. הייתה לנו גם פגישה עם רונסקי, אבל עוד אין שיתוף ברמת הפעילות. עוד לא ראינו שהמנהלת משתמשת בשירותים של אלול. משרד לשירותי דת בחר בכוונת מכוון בארגונים אורתודוקסיים. אם המשרד לשירותי דת היה מבין את הצורך בפלורליזם יהודי בישראל, היה תורח וכולל ארגונים חילוניים וארגונים רפורמיים וקונסרבטיביים. הלל ישראל מטרתו לחזק זהות יהודית בקרב סטודנטים ישראלים, והכלי המרכזי לעשות את זה באמצעות חשיפה שלהם לחיים יהודים בחול. מאחר והיהדות שהם מכירים פה, בארץ, היא מאוד מוגבלת. היא בעיקר יהדות דתית. וכל מי שלא דתי, מוצא ביהדות, היהדות מעוררת אצלו אנטגוניזם, כי הוא רואה אותה כדת, וברגע שהוא רואה בה כדת, הוא גם באותה איבחה הופך אותה ללא רלוונטית עבורו. הרב אביחי רונצקי, מי שעומד בראש המנהלת, כבר סגר הסכמים להפעלת התוכנית במספר בתי ספר חילוניים, כשהוא מתחרה בתוכנית המקבילה לחיזוק הזהות היהודית של משרד החינוך. על פי דבריו, המנהלת בראשותו היא אלטרנטיבה דתית יותר לזו הפלורליסטית של משרד החינוך. יש פה מנהלת זהות אורתודוקסית שעושה אינדוקטרינציה פוליטית בתוך בתי ספר. תאר לעצמך איזה חינוך נפלא לזהות יהודית היה, אם התוכן של הפעילות, של הפרויקטים שעליהם מדובר, היה נועד לחזק, להנחיל את תפיסת הצדק, השלום והשוויון לאור חזונם של נביאי ישראל. רק יהדות שהיא מתעדכנת עם הזמן ומבינה שבעולם של ימינו יש צורך בשוויון מעמד האישה, יש צורך בסובלנות כלפי לא יהודים, יש צורך להאיר את האור של הצדק החברתי שהוא מרכזי במורשת היהדות, זו היהדות שתמשוך את החילונים. חידוש המרכז הרפורמי לדת ומדינה והתנועה המסורתית מאיימים לעתור לבגץ נגד אופייה האורתודוקסי של המנהלת לזהות יהודית. במידה ולא תימצא הנוסחה, לשלב במנהלת עמותות בעלות גישה פלורליסטית.